תודה לכולכם שבאתם, תודה גם לדוקטור רייב זרק ולדוקטור שאול סתר על ההזמנה. אין ספק שההזמנה הזאת היא אתגר, מכיוון שהסוגיה של גזענות היא סוגיה כל כך מסובכת, לא רק מבחינה אקדמית, אלא מפני שהמשמעויות שלה, פילוסופיות, המדעיות, הן משוקעות בתוך היסטוריה מאוד מאוד מורכבת ומפוזיציות חברתיות מורכבות, ולכן המושג של גזענות הוא מושג מתעתע. כמו שהזכיר פרופסור צימרמן, ההיסטוריה הגרמנית היא מאוד חשובה להבנת התפתחות המושג של גזענות בישראל, ואני אגיד על זה כמה מילים תכף. מה שמעניין הוא שבישראל אין חוק נגד גזענות, ולא בכדי אין חוק נגד גזענות בישראל. יש שני משפטים אגביים בסדר הדין הפלילי, יש חוק נגד הסתה לגזענות, שזה מעניין בפני עצמו. כלומר, אנחנו לוקחים את האחר האולטימטיבי שלנו, את זה שמסית, את האבג'קט שלנו, ובזה אנחנו מגדירים ומטהרים את עצמנו כלא גזענים. אבל אני רוצה לשאול היום שתי שאלות. אחד, האם ניתן להילחם בגזענות? ושתיים, לא פחות חשוב, האם צריך להילחם בגזענות? ואת זה אני באמת אשאיר לפרופסור אמל ג'מאל, את האתגר הזה, האם אתה חושב באמת שצריך להילחם בגזענות? אולי לא. אני רוצה לדבר על הסוגיה המורכבת הזאת עכשיו בדרך 4 צירים. הציר הראשון הוא הציר האפיסטמולוגי. כיצד אנחנו מכירים גזענות? ומה אפשרות הדיבור על גזענות? האם יש conditions of discourse? והתחום הזה של אפשרות הדיבור מתטלטל לו בין שני כתבים מורכבים, שאחד מהם הוא כותב די קונסרבטיבי, למשל מערכת המשפט. מערכת המשפט תתקשה לזהות גזענות, כמו שהיא תתקשה לזהות הטרדה מינית. אתמול קראנו על האחוז הגדול מאוד של תיקים של הטרדה מינית שאינם מגיעים במימוש, מפני שאי אפשר, המערכת המשפטית, הרדאר של המשפט לא תופס הטרדה מינית. ואותו דבר לגבי גזענות. אני הייתי שנים אקספרט וויטנס לגזענות בארצות הברית, כמעט באף קייס לא, הייתי תמיד לטובת הקבוצה שטוענת שנעשתה נגדה פעולה גזענית, בעיקר במקומות עבודה. ופעם הייתי סטטיסטיקאי, אז עשיתי ניתוחים והייתי מגיע לבית משפט, ואף פעם לא הצלחנו להוכיח גזענות. אפילו לא פעם אחת. אני מדבר על 5 שנים של עבודה. אז הרדאר המשפטי, כמו הרדאר האקדמי אגב, המתכון לזהירות, גם במחקרים האקדמיים אף פעם אי אפשר למצוא קריטריונים מזהים לגזענות. יש דיבור אחר, יש דיבור אקדמי על גזענות, אבל לא זה. והעמדה ההפוכה לעמדה הקונסרבטיבית הזאת היא העמדה שגזענות היא רוח רפאים. היא גוסט, היא נמצאת בכל מקום. לא צריך לשאול אם היא קיימת, אלא לשאול איך היא עובדת. ולפי העמדה הזאת, כל הזמן אנחנו חווים גזענות, או נמצאים במצבים של גזענות. בת הזוג שלי, שהיא פמיניסטית, טוענת שזה הדבר גם לגבי הטרדה מינית. לא צריך לשאול אם יש הטרדה מינית, יש כל הזמן בכל מקום, בשלטון פטריארכלי. ולכן השאלה הזאת היא מיותרת. אז כשהיא ירדה לבריכה בבוקר כדי לשחות, והיא עלתה אחרי 5 דקות, אז שאלתי אותה למה עלית? אז היא אומרת, כי יושב שם גבר, ורק שנינו בבריכה, והוא כל הזמן מסתכל. אני לא יכולה לשחות בתנאים כאלה. אז כגבר זה הוריד לי איזה אסימון, הבנתי משהו. והטענה הזאת שזה נמצא בכל מקום ולא צריך להוכיח את זה, גם רלוונטית לגבי הגזענות. גם במיוחד מפני שהגזענות עוברת מה שלוקאץ' היה קורא רפיקציה, חפצון, מיסוד ופטישיזציה. הפטיש, כן, הפטיש הוא, הסטריאוטיפ הופך לפטיש,
מה זאת אומרת הוא הופך לפטיש? הוא הופך לתחליף, כמו שבבא מראה איך הסטריאוטיפ הופך לפטיש אצל פרויד. הפטיש הוא מיתונימיה, הפטיש הוא המשהו הזה שהוא התחליף לאובייקט האמיתי. מה זה הפטיש? בדיחות על פרסים. הרי זה רק בדיחה. זה לא באמת גזענות. זאת אומרת, זה התחליף לסטריאוטיפ. וכמובן, ופה אני מגיע לדברים של פרופסור צימרמן, העמדה הקונסרבטיבית היא ביטוי בחלקו הגדול למשבר אחרי 45. אחרי 45 אסור לדבר יותר על גזע. ואסור לדבר בשפה הביולוגית. גזע, למשל המושג של גזע הוצא מספרי הלימוד. למרות שעד מלחמת העולם השנייה המושג של גזע... אני ביקשתי ממנה לתרגם את הדברים שלי לגרמנית, אז... בכל אופן, המושג של גזע הוצא מספרי הלימוד בישראל, לא דיברו על גזע עד שנות ה-80. מחקר של חנה הרצוג ואחרות בדקו את העיתונות בעברית מ-48 עד שנות ה-80 עד כהנא, לא דיברו על גזע, אין אזכור לגזע בכלל בישראל. והשובל הזה של מדינת הגזע הנאצית נכנס גם באופן שאנחנו יכולים לדבר על גזענות. למשל, מילון אבן שושן במשך שנים הגדיר גזענות כמה שעשתה המדינה הנאצית תוך שימוש במושג הגזע. ליד הגדרה כל כך רדיקלית, אי אפשר לשים שום הגדרה שתוכל לדבר על גזענות במקומות לא כל כך קיצוניים. והשימוש במקרי קיצון הוא הטשטוש של הגזענות היומיומית. אז יש עכשיו אפליה של נשים מזרחיות, בנות מזרחיות בעמנואל. וכולם יוצאים להפגין בכיכר רבין. מה? רק היום נודע לנו שיש אפליה של נשים מזרחיות? באקדמיה אין אפליה של נשים מזרחיות? אתם יודעים כמה נשים מזרחיות יש בין הסגל של האוניברסיטה? 0.5%. בלבד. אז אנחנו רוצים לדבר גם על גזענות שהיא איננה מדינת הטרור הנאצית. והאפשרות הזאת נחסמת כאשר אנחנו צמודים למקרי קיצון. עכשיו, אחרי 45 ארגונים בינלאומיים, יונסקו יוצאים עם המלחמה בגזענות, באופוריה שאנחנו עכשיו מקימים חברה חדשה על חורבן הגזענות, ואונסקו למשל ב-50, 51, 52 מוציא הצהרות על ביעור הגזענות, אבל צריך לראות את המהפך שחל. מי שלמשל קורא שתי מסות של לוי שטראוס, אחת שנכתבה ב-1950 שנקראת היסטוריה וגזע, שבו הוא מתוך האופוריה מתנגד לגזענות, מתנגד לאבולוציוניזם, כי אבולוציוניזם זה האופן שבו אנחנו מחביאים גזענות דרך צירים טמפורליים, צירים של זמן. למשל, אני בא אל היליד ואומר לו, אני הייתי כמוך לפני 200 שנה. כלומר, היחסים הגזעניים מאורגנים דרך הזמן. והזמן מחביא, משמש תחליף לשפה הגזענית. אחר כך לוי שטראוס בעצמו, ב-1971 מתנער מהמסע הזאת ומדבר על גזענות בצורה אחרת. החלום לבאר את הגזענות נגנז, הוא אומר. אני מצטט עכשיו, גזענות היא אחת מן הפונקציות המכוננות של התרבות האנושית. היא איננה תופעה שולית וזמנית שניתנת לתיקון באמצעות חינוך לרציונליזם ולאומניזם. אגב, אני פה שולח טיזר לגרמנולוגים שבינינו. אני נורא רוצה לדבר בהזדמנות על חנה ארנדט והבנאליות של הרוע. ולשאול איך קרתה השטות הזאת שפרשו את חנה ארנדט כמייצגת את הטענה של הבנאליות של הרוע. זה ספר על גזע והגזעה.
ואנחנו כאנשי שמאל דחינו את זה, כי הימין אמר אנטישמיות, ולא רצינו לקבל אנטישמיות. אבל זה, משה, אני בהזדמנות, אני אשמח לדבר על הסוגיה הזאת. הציר השני שאני רוצה לדבר עליו, הראשון היה אפשרויות הדיבור, השני הוא המטוטלת בין הביולוגי לחברתי. זה לב העניין, התנועה בין השפות. זה לא שפות רק, זה קוסמולוגיות תרבותיות. כשאנחנו מדברים על הביולוגיה, כמובן, אני סוציולוג. הביולוגי אינו הטבע, הביולוגי הוא הדיבור, השיח על הטבע. כן, אין דם יהודי. אני מבטיח לכם שיעשו לכם בדיקות דם, לא יתגלה דם יהודי. איך יודעים מה זה דם יהודי? זה מטאפורה. הולכים לבית הכנסת, אנתרופולוגים, ורואים אם המשפחה הלכה לבתי כנסת במשך שנים. זה דם יהודי. בערבית, כשרוצים לשאול מה נשמע, אומרים כיף אל-חל. אבל בעיראקית, אני עיראקי, לא אומרים כיף אל-חל, אומרים אשלונק. מה צבעך היום? זה ביטוי, זה שריד לשפה הביולוגיסטית הזאת של המאה ה-19. השיח הביולוגיסטי הזה היה מאוד מאוד יסודי בקרב היהודים. מי שקידם באירופה, תקראו את הספר של אלעזר ברקן, את השיח על הגזע, זה רופאים יהודים. אפרופו השאלה היהודית גם. וארתור רופין כתב על הגזעים היהודים, ואנשים עשו דיונים, אפרופו תוכנית אוגנדה ואל-עריש, מה הצבע של היהודים? האם היהודים הם שחורים או לבנים? זנגוויל, ישראל זנגוויל מציב את השאלה הזאת. ויש כמובן את הטיעון המאוד חשוב של בליבר, של גזענות ללא גזע, שמסביר לנו למה אחרי 45 אסור לדבר יותר על צבע עור, או על מורפולוגיה של פנים, אלא צריך להגיד משהו לא בשפה ביולוגית, אלא בשפה חברתית. יוצאי הגירה, מהגרים. לא נגיד שחורים, נגיד מהגרים. ואנחנו רואים את התנועה הזאת בין הביולוגי לחברתי, גם להבין את השרירותיות, סליחה שאני עכשיו משתמש במושג סוסריאני, את השרירותיות של הסימן, של המסמן והמסומן, למשל. תמיד אני שואל בקורסים שלי, מה ההבדל בין גזע לאתניות? אז אומרים לי, גזע זה הביולוגיה שלך, והאתניות זה ההיסטוריה המשותפת, כמו שוויבר הסביר לנו. לא. ההבדל הוא פשוט. הוא הבדל במסמנים. כאשר האגודה האנתרופולוגית הפיזית הייתה חזקה, השתמשו בגזע, וכאשר האגודה האנתרופולוגית התרבותית הייתה חזקה, השתמשו באתניות. על זה אני מדבר כשאני מדבר על התעתוע של הסימן. אז איך זה בא לידי ביטוי כדי שאני לא אהיה לגמרי היפרבולי באוויר? דוגמאות קונקרטיות מישראל. דוגמה נהדרת. יש בחירות ליושב ראש מפלגת מפא"י, העבודה. בין עמיר פרץ ואהוד ברק. עולה תומכת של אהוד ברק לרדיו ואומרת, רזי ברקאי אומר לה, מי נצח? אז היא אומרת לו, מה השאלה חוכמה? אתה משווה בין נהג משאית וטייס F-16. עכשיו, זאת שפה גזענית אמירה גזענית בשפה חברתית. occupations, מקצועות, זה לא על, באמת הוא היה אלוף והוא לא היה אלוף. או, לפני יומיים אני יושב בבית קפה, וניגשת מישהי שיושבת לידי בשולחן, שאני מכיר באופן שטחי, ואומרת לי, תגיד, היית פעם במרוקו? אז אמרתי לה, לא יצא לי. אז היא אומרת, שמע, היינו בטיול מדהים. 10 אדריכלים, התמקדנו בארכיטקטורה, זה לא, אתה יודע, טיולי שורשים האלה, שהיה במטוס כמה כאלה, אתה יודע. עכשיו, למה היא מתכוונת טיולי שורשים? היא אמרה, טיולי שורשים. אני אגיד לכם למה היא מתכוונת. מרוקאים, עם הרבה ילדים, בטח עם כיפות, שמדברים במבטא מזרחי, והם לא רואים בארכיטקטורה. הם הולכים לשוק בטח לקנות וכאלה דברים. אז זה, או חוק המסגדים. לא ידברו על ערבים, מדברים על מסגדים. אין פה בכלל בעיה עם ערבים, יש בעיה עם מסגדים. אוקיי, אז באמת צריך גם לחשוב שהתנועה הזאת בין
ביולוגי אלא חברתי היא לא חד-כיוונית, היא גם הפיכה. כמו שמראה סנאית גיסיס יפה, במשך כל המאה הנוכחית חוזר מושג הגזע, במיוחד אחרי מלחמת העולם השנייה, בעוד שאנחנו מסרבים לדבר על גזע, מושג הגזע חוזר בגדול בתוך המדעים. גנטיקה, אחרי ה-Human Genome בכלל, גנטיקה, אפידמיולוגיה, רפואה, כל המקצועות האלה שבהם מתפתחת מחדש מושג הגזע ומתרחב גם כסוגיה תרבותית, לא רק כסוגיה, אני יודע, ביולוגיה מולקולרית וכו'. החזרה הזאת מתבטאת גם ביוגניקה חדשה, יוג'ניקס חדשה בישראל. הייתה לי תלמידה שכתבה דוקטורט מצוין בשם פרופסור יאלה שילוני עכשיו, כתבה ספר שנקרא חיפוש אחרי הילד המושלם. ומתארת את היוגניקה הסמויה שמתרחשת פה בישראל. ישראל היא מדינה ולדנית, שיש בה בטריות או בדיקות להיריון הכי מפותחות בעולם. והיום עושים הפלות על צבע עיניים, על אורך עבר המין הגברי, על קרחת ועל לבקנות. המנחה הנוסף של יעל השילוני יחד איתי היה פרופסור חיים חזן, שהוא לבקן, והוא אמר את זה בגלוי, אני לא הייתי נולד היום בתנאים האלה. לא הייתי יכול להיות המנחה שלה. הציר השלישי, אני ממהר, כי בטח יש לי רק עוד רבע שעה, הציר השלישי הוא הציר שמאפשר לנו לעבור מהדמיון, petrified, כפו, משתיק של הדיון בגזע, אל הניסיון לדבר על הפעולה. הפעולה, הפרוג'קשן, הייחוס, שזאת ההגזעה. אנחנו לא יכולים לדבר על גזע, אבל יכולים לדבר על הגזעה. גזע אינו קיים. גזע זאת המצאה מטורפת של התרבות המערבית, וגזע לא קיים, אבל יש בהחלט מהלכים של הגזעה. כמו שקולט גיומה, פמיניסטית צרפתית, אומרת, גזע אינו קיים, הוא המצאה של בני אדם, הוא המצאה של בני אדם, אבל לשמו הורגים אנשים. והתעתוע הדיאלקטי הזה בין הניסיון לבטל את המושג לבין האפשרות לאשרר אותו כי הוא קיים במציאות, היא תופעה מוכרת לנו הסוציולוגים, אנחנו משתדלים לא לעבוד עם שמות עצם, קפואים, אלא עם פעלים, verbs. הציר הרביעי, שדרכו אני אבחן את שאלת הגזענות, הוא התוצאה. אנחנו לא שואלים מה מכונן את מה, אנחנו עוזבים שאלות של סיבה ומסובב, אנחנו לוקחים מן הטוען את נטל ההוכחה, אותה הוכחה שהיא אף פעם לא אפשרית, מורידים מהטוען לגזענות את נטל ההוכחה, ומסתכלים על מבחן התוצאה. לכן גזענות היא תמיד טאוטולוגית וטלאולוגית. מהו מבחן התוצאה? בואו נעשה שימוש בסעיף הראשון לאמנה של האומות המאוחדות לביעור אפליה גזעית. היא לוקחת בחשבון את 4 הנקודות שדיברתי עליהן עד עכשיו. הרחבת אפשרות הדיבור. 2, השימוש בגזענות ללא גזע. 3, הדיבור על הגזעה. ו4, התוצאה. ניקח למשל את הדוגמה של יישובים קהילתיים. האם יישובים קהילתיים הוא מקרה גזעני או לא גזעני? אומרת האמנה, אני מצטט, כל הבחנה, הוצאה מן הכלל, הגבלה או העדפה, המיוסדים על נימוקי גזע, צבע, ייחוס משפחתי, מוצא לאומי או אתני, שמגמתם או תוצאתם יש בהם כדי לסכל את ההכרה, ההנאה והשימוש, או לפגוע בהכרה, בהנאה או בשימוש, על בסיס שווה של זכויות האדם וחירויות היסוד, בחיים המדיניים, החברתיים, התרבותיים, ובכל תחום אחר של חיי הציבור. כלומר, התוצאה היא הקובעת. עכשיו, אנחנו מסתכלים על, בישראל, אני אומר את זה לאורחים שלנו, יש התנחלויות לא רק מחוץ לקו הירוק, יש התנחלויות גם בתוך הקו הירוק. למשל, יש בגליל יישובים קהילתיים ליהודים בלבד,
על חשבון אדמות מדינה. באופן עקרוני כמעט לא מקבלים ערבים לשם, אבל לא רק ערבים, לא מקבלים גם נשים חד-הוריות, כי הוכיחו שהן מפתות את הגברים, ולא נכים, ולא אתיופים, ולא סודנים, ולא עניים, ולא וכו'. אומרת האמנה, אומר הסעיף הראשון לאמנה, אם אנחנו רואים, למשל אחרי 5 שנים, שיש ביישוב הזה 98 או 99% יהודים, שמתוכם 80% אשכנזים, עם מבוססים כלכלית וכו' וכו' וכו', ובאופן סיסטמטי לא נכנסו נשים חד-הוריות, נכים וכו' וכו' וכו', יש פה גזענות. עכשיו, ההרחבה הזאת, שהיא גם בעייתית, אני מסכים, אבל למשל במקרה של היישובים הקהילתיים היהודיים, הטענה היא אי התאמה תרבותית. האם אי התאמה תרבותית היא הצידנית, המכל שבתוכו אנחנו מבחינים במקום שבו נמצאת הגזענות. מה אומר הקיבוץ? למשל, אחד היישובים שנטען נגדו, הוא אומר, יכולתו של הקיבוץ, החוסן שלו וההמשכיות שלו מבוססים על קהילה מלוכדת. אנחנו איננו יכולים להרשות את עצמנו להשחית כוחות על חיכוכים ומחלוקות הנובעים מאי התאמתם של מועמדים נוספים. אז פרופסור אמל ג'מאל כנראה לא יתאים. וגם לא אתה, פרופסור זריק. אולי אתה כן. האמת, אתה יותר מתאים ממני. ברור. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על מבחן התוצאה, אז האם העובדה שיש 9% מזרחים באוניברסיטה זה גזענות? האם העובדה שיש 3% מזרחים במדעי הרוח זאת גזענות? האם ההוכחה שיש 0.5% ערבים באקדמיה הישראלית, אני מתכוון מרצים, פרופסורים, 0.5%, האם זאת גזענות? בוודאי. בוודאי. אני לא מתעניין באיזה ישיבה החליטו בגלל נסיבות כאלה ואחרות, בכלל לא גזעניות. התוצאה היא מובהקת. עכשיו, אני רוצה להתנגד לכל מה שאמרתי עד עכשיו. כל מה שאמרתי עד עכשיו זה מה שהייתי אומר לפני 10 שנים. שאלה היא מה קורה לסוגיית הגזענות במקום שבו יש גזענות משטרית כבדה. המושג של גזענות הוא טוב לחברות ליברליות. האם היא נכונה לחברה שבה כל יום יש טרנספר של אוכלוסייה? או לחילופין חקיקה אנטי-ערבית, שאני לא יודע למה לא קוראים לה אנטישמיות. גם הערבים הם שמים, ואני חושב שניחוס המושג הזה על ידי הימין הוא אומלל. יש פה אנטישמיות כלפי ערבים. ואני אומר את זה בכאב כיהודי. אני יהודי גאה, אגב. אני אומר את זה מפני שזה כואב לי, ואני יודע שזה המקום שבו אנחנו הולכים לאבדון. פעם, תמיד כשאני הולך לאירופה, אז אומרים לי, אתם מראים לאירופה את עברה. אז אם לא היה נעים לי, הייתי אומר, ואני מראים לאירופה גם את עתידה. יש מוסלמים עכשיו באירופה. זאת העמדה של פוקו. פוקו אומר, מה אתם מסתכלים בכלל על זכויות? מה אתם בכלל מסתכלים על זכויות? אתם מתבלבלים כשאתם מסתכלים על זכויות אדם. אתם מתבלבלים מפני שאם אגב נזכור, הרי כל השיח הביולוגי התחיל עם הליברליזם האירופי. מי היו הקולוניאליסטים? הליברלים. הימין הלאומני התנגד לקולוניאליזם. תראו מה קרל שמיט כתב על הקולוניאליזם בנומוס of the earth. הוא אמר, אתם השתגעתם, איבדתם את הנומוס הפוליטי, בגלל השטות הזאת שנקראת קולוניאליזם. ולא לשכוח שהגזענות התחילה עם תהליך החילון. הגזענות היא תוצר מובהק של תהליך החילון באירופה. תקראו את העבודות של אמנון רז קרקוצקין בעניין, הן משכנעות מאוד. כל בעיית היהודים התחילה
והאוריינטליזציה של היהודים התחילה באירופה, האוסט-יודן, בגלל בעיית החילון. כן, אני לא רוצה עכשיו להכביר מילים על זה, זה קצת על הצד, אבל זה ברור. ומה שפוקו אומר, השיח של הזכויות, זה שאנחנו מדברים עליו כל הזמן, אנחנו מלמדים מקורות אינטלקטואליים, מה היה? היה ג'ון לוק, והיה רוסו, והיה זה, כן, והייתה מהפכה צרפתית, וזה, איזה מין היסטוריה זאת של זכויות? איפה המלחמה? כי שיח, הוא אומר, השיח הבסיסי של כל חברה הוא שיח גזעי. זה הבסיס של הקונפליקט הבסיסי. שאחר כך מומר בשיח מעמדי, ואחר כך מומר בשיח לאומי, ואחר כך מומר, והקטגוריות האלה מוטענות זו על גבי זו. ויוצרות את מה שהיום פמיניסטיות קוראות אינטרסקשנליות, זאת אומרת, הטענה של קטגוריות מגדר על גזע, על מעמד, וכו' וכו' וכו'. והעמדה הזאת שגזענות קיימת בכל מקום, כן, אני ממש 2 דקות, 3 דקות מסיים, נכון? אני צריך לסיים. גזענות נמצאת בכל מקום, ופה מהפך, וזה הבסיס לכותרת שנתתי להרצאה הבוקר, הוא מהפך את האמירה של קלאוזוביץ' כאילו המלחמה היא המשך הפוליטיקה בדרכים אחרות, הוא אומר, הגזענות היא המשך המלחמה בדרכים אחרות. כלומר, למשל, תראו, יש פה תופעה הזויה, מתועבת שנקראת תג מחיר. עכשיו, תג מחיר זה שם יופומיסטי אומלל. אבל כמו שאמרתי לאמל, כשהלכנו לשירותים, אמרתי לו, תגיד, עכשיו, תג מחיר אני אקרא גזענות? ולכן השאלה הנשאלת היא, מה קורה למושג הגזענות בחברה שנמצאת בתוך שיח מלחמה? שבו הגזענות אינה וונד בגוף הבריא, אלא היא עדות לגוף החולה. זאת השאלה המרכזית. אני לא אומר שלא צריך לדון בגזענות. אני לא אומר שלא צריך להילחם בגזענות. אבל למשל אני הולך למשל, יש ניסיונות לחוקק חוק גזענות. אז הלכתי כמה פעמים לקואליציה בכנסת של חברי הכנסת. אני אומר להם, הפרדיגמה היא יותר מדי זכויות אדם, אבל אין ברירה. אבל צריך להכניס את התוצאה, את מבחן התוצאה, כמו שהקראתי לכם פה וכו' וכו'. יש הרבה תיקונים לעשות כדי שהוא לא יהיה כל כך ליברלי. אבל צריך לעשות את זה, צריך להילחם בגזענות. וכמו שאמר פעם מרקוזה, אני לא יודע, כשאני חושב על גרמנים, אני שוב חושב על צימרמן, כמו שאמר פעם מרקוזה, אמרו לו, מה תפיסתך את החברה? אז הוא אומר, פסימי, פסימי, פסימי. אין עתיד. הקפיטליזם ניצח, זה ניצח וכו'. אחר כך ראו אותו בהפגנות. אז אמרו לו, אז למה אתה הולך להפגנות? אז הוא אמר, כסוציולוג אני פסימי, אבל כאדם אני אופטימי. ככה אני גם.